חנוכה, הגיע חנוכה, איזה כיף שהצטרפתם אליי לאלון, מהצלילים של אלון. ואנחנו היום נספר את סיפור המכבים, סיפור חנוכה, כי אני לא זוכר למה מדליקים נרות. אתם זוכרים? סיפרו לכם? אולי תוכלו לעזור לנו, כי עוד מעט מגיע לפה אורח מיוחד, אני כל כך מתרגש, וואי וואי וואי, מגיע אורח מיוחד, יהודה המכבי. אז אני צריך את העזרה שלכם, ושכולכם תקראו לו יחד איתי. מוכנים? אני סופר עד 3 וכולם קוראים יהודה המכבי. 1, 2, 3, יהודה המכבי. לא, הוא לא שמע. עוד פעם. 1, 2, 3, יהודה המכבי. כל הכבוד, אלופים. אני חושב שהוא מגיע. יואו, איזה מהמם. אהוי! הורי! נצעד לבית המקדש! אנחנו המכבים לבית המקדש צועדים כולם. אנחנו מכבים לבית המקדש, אנחנו צועדים. איזה כיף שאתם פה יחד איתנו, עם המכבים. אתם יודעים, היוונים כבר לא פה, היוונים לא בארץ שלנו. ואנחנו בדרך לבית המקדש, המקום הקדוש ליהודים. בבית המקדש יש מנורה גדולה, אני כבר רוצה לראות אותה, מנורה גדולה של בית המקדש. אני לא מאמין, תראו את בית המקדש. כולו חשוך, כולו הרוס. אבל איזה נס. יש פה את המנורה הגדולה, המנורה של היהודים, המנורה של בית המקדש שעדיין פה. אנחנו חייבים להדליק אותה, אבל בשביל להדליק אותה צריך שמן. ומישהו ראה שמן? מישהו ראה כד שמן? אנחנו צריכים כד שמן. בית המקדש היו כדים ענקיים עם מלא שמן והכל נשבר, הכל הרוס. מישהו יכול לעזור לי? אתם יכולים לחפש ילדים איתי כד, תסתכלו אם אתם רואים איפשהו כד, אתם רואים כד שמן? מישהו רואה? תראו מה מצאתי, כד קטן. אני לא יודע אם הוא בכלל יספיק למנורה כמה ימים שתהיה דלוקה. וואי, כד מאוד מוזר מצאתי. וואו. וואו, איזה כאן מהמם. אני חושב שאני אוכל להדליק את המנורה, לפחות היא תדלק לאיזה שעה. נשפוך את השמן ובואו נראה אם זה הצליח. ילדים, קרה נס. המנורה דלקה ל8 ימים. 8 ימים. עם מהכד הקטן הזה שמכל שיש פה שמן. ממש נס חנוכה. ועד היום אנחנו חוגגים את חג חנוכה. ולזכר נס כד השמן אנחנו מדליקים 8 נרות של חנוכה. כל העם מדליק את הנרות, מתחמם עם כל הלבבות, בהרמוניה שרים את השירים. נס גדול היה פה, והאור חזר עמו, לבבות האנשים מתחברים. חנוכה. חנוכה שמח לכל ילדי ישראל. אתם מוזמנים לעקוב אחריי לעוד סרטונים מגניבים.